כדי להגיע לרדיו לוחצים על המוזיקה, חץ אחד ימינה, ופה. ופה, ואז אני מקייל את התחנות. אוקיי, תעשה פוז. ויש לנו את ההילוכים, זה חשוב לי שתבין את ההילוכים. כן. אוקיי? לעשות דרייב. תמיד ימינה. תמיד עם ברקס, תמיד עם רגל על הברקס. תמיד ברקס, אני אעשה. אוקיי? ימינה. ולמטה. למטה אני בדרייב. עכשיו אני רוצה לעשות, לא ריברס, אני רוצה פארקינג. ככה אני לוחץ ועושה ככה. ומרים את הברקס, נכון. למדתי. יפה. אז צילמת את זה? זה מצולם. בסדר. אוקיי? מה עכשיו? אתה מוריד פה. נוריד את האמברקס, כן. ונשים את הרכב רוורס. לא רוורס, אני רוצה לשים אותו. מה עוד יש? איזה זהו. יופי. ניוטרל. ניוטרל? אוקיי, ניוטרל. ויש לי גם חיישן קדימה. ניוטרל זה לאמצע, ויש גם יש לך גם חיישנים קדמיים, אין בעיה. בסדר. אוקיי, עכשיו דרייב הוא לא ייתן לך אלא אם כן אתה עושה את זה. חשוב רק שתבין את המשחק פה עם ההילוכים. כן, הבנתי. בסדר? אם מאוד... אתה מחזיק אותו ארוך על ימינה, זה עובר לך לניוטרל. בסדר. בסדר? עכשיו ככה, אוטו הולד, הכפתור הזה. כן. זה כפתור שאם אתה ברמזור... רגע, להוציא את הברקס. אתה יכול, אתה יכול, כן. מה עכשיו? אוטו הולד זה כפתור שאם אתה מדליק אותו. כן. אוקיי, אז אתה צריך להדליק אותו אחרי שהוא רושם לך שאתה צריך לשים חגורת, רואה חגורת בטיחות, ואז הוא יופי. בסדר. אוטו הולד זה כפתור שאם אתה לוחץ עליו, ברמזור האוטו יודע לעמוד בלי שתלחץ על הברקס. תצלם את זה, שאתה מסביר. זה מצולם. לא, שאתה מסביר. זה מצולם. בסדר, אוקיי. אם אתה עומד עם האוטו ברמזור, הרכב יודע לעצור לבד, אתה לא צריך לגעת בברקס בכלל. איך זה? ככה, זה הכפתור. הוא יודע לעצור? הוא יודע לעצור לבד, זה עצירה מלאה. יופי, הלאה. יש לך פה גם חימום במושבים. אוקיי? טוב, אחר כך. אתה יכול לעשות היי ולואו, זה לכל אחד בנפרד. ואני יכול גם לשחק עם המושב. כן, יש לך פה כיסא מתכוונן חשמלית. איפה הוא? בצד שמאל למטה, תוריד את היד למטה, אתה תרגיש... בדיוק. ויש עוד אחד? כן. קדימה ואחורה. קדימה ואחורה, אתה גם יכול לעלות אותו למעלה למטה, את מה שעושה קדימה. איפה הלחצן? זה אותו לחצן, רק תעלה אותו למעלה פשוט. בדיוק. אני אהיה גבוה. בדיוק, ותכוון לך גם את המשענת. כבר כיוונתי. ככה אתה נוסע? כן. לא. אני אקח. סידרתי לי את הגב תחתון. הגב תחתון זה חשוב. ועכשיו... הנה, ככה מספיק לי. יאללה, מעולה. נקסט. נקסט. יש לנו פה כפתור, אתה לוחץ. נהדר. אבל יש גם רק זכוכית פה. יש גם רק זכוכית, כן. בסדר, עזוב. אוקיי, זה בכפתור אחד. מי אלה? זה עם המושבים שלא חגורים. בסדר. כולל אחורה? כולל אחורה, הנה, אתה רואה? זה כל המקומות שיש לך פה. אתה רואה? אבל מאחורה הוא לא אומר לי עכשיו, כי אין בן אדם. כי אין אף אחד. כן. ברור. נקסט. יאללה, נקסט. מה עוד יש לנו? מה עוד יש לנו? אורות, אורות. זה עברנו. אורות זה מפה, זה תאורה אוטומטית. אני רוצה תמיד, תמיד דלוק. כשאני מחווה, זהו. אוקיי. אז זה תמיד, תשאיר את זה על אוטומטית. אני משאיר. איפה אוטו? אני לא יודע מה. אוטו, רוצים לך פה עוד. אוטו, אתה רואה? אוטו? כן, לא נוגע יותר. על אוטו לא נוגע יותר, זה מתחבר לבד. עכשיו אני רוצה, זה... כן, זה גבוה. פה איתות, סליחה, זה המגבים. איתות, רגיל, ימינה ושמאלה. יש לך פה עוד כפתור. רגע, וישר אחורה. וישר אחורה, אתה מסובב את זה. למה אני לא רואה טוב? יש פה מצב של... זה מראה מתקעה. אז אני לא רוצה... היא מתקעה אוטומטית. לא, לא, לא. אוטומטית? כן, אבל תוריד אותה קצת למטה. לא, אז אני לא רואה. או שצחק איתה למעלה למ� אנחנו גם במקום חשוך, חזרות שבגלל זה. בסדר, הלאה. אוקיי, לסובב פה. בסדר, יודע. לא, עשית קדימה. לא, אתה יודע מה זה? מקדימה לפנסים? זה פנסים. מה, יש להם וישרים? זה מנקה את הפנסים. אתה מריח גם את הריח של הסבון? יש וישר לפנס? כן, יש וישר לפנס עצמו. איזה גדול. כן. הלאה. מישהו קרא לי? לא. סבבה. יש לך פה עוד כפתור. כן, שזה בעצם התראה על שטח מת במרות. תן, תן, שים אותו. קבוע. עכשיו זה עובד, אתה רואה... מה הוא עושה? כשאתה מדליק אותו, אתה רואה כאן שזה נדלק. כן, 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 מכיר את זה. זה. עכשיו אני רוצה לסדר לי את המרות. בסדר. איפה זה? פה? באיזשהו מקום? כן, הג'ויסטיק. אתה מרגיש שם את הלמעלה למטה? קח אותו אבל ימינה, שמאלה. רגע. אוקיי, אתה רואה לפט ורייט? זה? לא, למעלה למעלה. left ורייט. הנה, עכשיו אתה שואל אותה למראה השמאלית. אני מסדר את זה. אוקיי, ואחרי זה תעביר אותו ימינה. עכשיו אני עושה ימינה. לא, נעלת עכשיו. אז מה אני עושה?